בעזרת השם, נעשה את הסיום נגמר. נכון, שכמעט ולא תשמעו על הנושא הזה שיעור. נמצא בשולחן ערוך ביורה דעה, סימן רשמן ג' הלכות כבוד תלמיד חכם. זה קשור גם לפורים. השיעור היום יהיה קצת יותר קל, יותר קליל, יהיה בזה הרבה סיפורים בעזרת השם. ככה גם מי שיש לו בעיה של ריכוז או הקשבה, השיעור הזה הוא יהיה בסדר בעזרת השם. קל ומועיל. יישר כוח לכל הבחורים שהתאספו למרות שהיה קשה להם לקום. מעמק הבכה, מהחדרים, ויתרו על עבודות אני שמעתי, ויתרו על כל מיני דברים, ברוך השם. אז בסדר, אני מאמין שהקושי שלכם קצת יותר קל מהקושי שלי. אבל ברוך השם, כל אחד עושה את תפקידו. אז היום אנחנו בסייעתא דשמיא נבוא ונדבר הלכות כבוד תלמיד חכם. היום מקובל בעולם שכל קהילה, כל מקום, יש לו רב, יש לו מישהו שהוא הרב של הקהילה. לא תמיד הרב הוא באמת רב. לפעמים הוא, איך הגדיר אחד? הוא ערב רב. מה זה ערב רב? לפני שהוא נהיה רב. מספרים שהיה פעם איזה אחד הגיע לקהילה באמריקה. הוא רואה, הוא נכנס לבית הכנסת, הוא רואה אין מחיצות, גברים, נשים, כולם ביחד. אנשים מגיעים במכוניות לבית כנסת בשבת, הכל. שאל מי זה, איפה זה הרב? איפה הרב פה? אבל הרב לא הגיע לבית כנסת, הוא לא הגיע לשבת לבית כנסת, אבל הוא גר ליד הבית כנסת. הוא נפותח שם. יוצא מהבית כנסת, מכוונים אותו לבית, ואז הוא דופק בדלת, פותחת לו איזה גויה. מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה לדבר עם הרב. טוב, הרבי, רבי. אומרת לו, הרבי עכשיו במוסך פה למטה, בחנייה, תלך אליו. הוא בא, הוא יורד, רואה את הרבי בשבת במוסך שלו, תקן לו את המכונית, שואל אותו, תגיד לי, אתה הרב? הוא אומר לו, כן, אני הרב. הוא אומר לו, עליך נאמר, גוי גדול עצום ורב. ואתה גוי גדול עצום, ועוד קורא לעצמך רב. אז יש אנשים שלצערנו היום, אין להם באמת דין של תלמיד חכם, אבל יש להם את התפקיד. מה הבעיה? מינו אותם, או קיבלו את זה בירושה, או כאלה שילמו על זה כסף, או כל מיני. אז לכן לא עליהם אנחנו מדברים. אנחנו, תודה, אנחנו כן נדבר עליהם בסעיף ג' מה שהשולחן ערוך כותב, נאריך בזה, אבל אנחנו מדברים על כבוד תלמיד חכם. הרבה פעמים אנשים, אדם חושב, בסדר, יש תלמיד חכם, אז מה אם הוא לומד תורה? אז מה אם הוא לומד תורה? אני צריך לכבד אותו. אז מה אם הראש ישיבה שלי איזה, אז מה? אז זה לא צריך לכבד. תן לי לחיות, איך היום כולם חברים, סחבק, דופק לו על הגב, צוחק איתו, וכל מיני דברים שהדברים האלו חמורים מאוד. ואנחנו נראה ככה קצת לפי סדר השולחן ערוך, יש בזה דברי הלכות אקטואליות יותר, אקטואליות פחות. אפשר אחד ההלכות הראשונות בשולחן ערוך פה, בסימן רשמם ג' ביורה דעה. פעם, כשהיו צריכים לעשות עבודות בעיר, אז שהעיר כל אחד היה לו תפקיד. עד היום דרך אגב, בארצות הברית, יש שופטים. מי השופטים שם? כמו שפה צריך לעשות מילואים בצבא, שם צריך לעשות מילואים בבית משפט. פעם בשנה, פעם בכמה זמן, תלוי לפי הפורמט, אתה צריך לבוא ולשבת בבית משפט. ויש חבר מושבעים ששם הם באים ופוסקים. עכשיו לפעמים זה בעיה, למה? כי אם זה אנשים פשוטים, שהם שונאים את האנשי האצולה, את העשירון העליון, העשירון העליון, ומגיע איזה אחד כזה, אז הם מכניסים אותו לכלא, הם גומרים לו את הדין. ואם זה בדיוק הפוך, אז הם... אז זה לא תמיד משפט צדק, לא תמיד משפט אמת, אבל יש כזה דבר. אז פעם היו עושים את זה גם לגבי בניינים וחפירות, וכולם היו חייבים להשתתף. מה הדין תלמיד חכם? צריך להשתתף או לא? תלמידי חכמים הם יוצאים בעצמם עם שער העם לעשות בבניין ובחפירות, והם פטורים אפילו מלבוא ולהביא מישהו במקומם. תלמיד חכם, הוא יישב וילמד תורתו אומנותו. צריך לפרנס אותם. חכה, עוד לא מדברים על לפרנס. פה קודם כל, הם לא צריכים לבוא ולשים את הדברים האלו, את העבודות. וגם, אומר השולחן ערוך, הם פטורים מכל מיני מיסים. בין מיסים הקצובים על כל בני העיר, בין מס שהוא קצוב על כל איש לבדו, בין הקבועים, בין שאינם קבועים וחייבים, בני העיר לפרוע בשבילם אפילו הקבועים. יש מיסים שצריך לשלם. בני העיר צריכים לשלם לתלמידי חכמים.
היום, בעידן הרחב, נגיד את זה במקומות, תגידו לך, למה, מה, אני פרייר? שאני אשלם לאברך הזה, לפרזיט הזה, שלא עובד, אני אשלם עליו? למה, מה קרה? זה בדיוק הנקודה, שאנשים לא מבינים מה הערך של תלמידי חכמים. הרב גלינסקי סיפר, הוא היה פעם באיזה חתונה, בא לסדר חופה בקידושין, ואתם יודעים, החתן היה בחור ישיבה, אבל הדור של החתן, הקשר בינו לישיבה זה רק שהוא יושב על כיסא. לא קשור לעולם התורה בכלל. והוא התחיל לדבר, מה זה, זה בחור ישיבה זה, מה הוא שווה, לעזוב אותך, אין לבן אדם הזה מה לפרנס, אין לו כלום, סתם מה הוא יושב בספסלים כל היום, ויאמר וידבר וייסר וילך ויחזור, ומה יש לו בחיים? זלזל בו, בחתונה. גלינסקי שמע את זה, לא יכול לסבול. הוא אומר, תגיד לי, אתה לא מתבייש, אתה יודע מי זה החתן? אני הרב שלו, אתה יודע שהוא בונה כמה וכמה בניינים? אמר לו, אתה בטוח? אמר לו, כן. איך אתה לא יודע? כמה וכמה בניינים הוא בנה? הוא קבלן, קבלן. מה אתה עובד? הוא אומר, אני עובד בעירייה. מה אתה עובד? מחלקת תברואה? מה אתה עובד? עובד בעירייה. מה, אתה ראש העיר? נתן לו ככה על הראש. כשהוא יצא, אמרו לו, התלמידים הרב, לא ידענו שהוא קבלן. או שהוא באמת קבלן, או שמותר לשקר כשמישהו מדבר לא בסדר על תלמידי חכמים. אמר להם, הוא באמת קבלן. כל הבחורים לימדו אצלו בתור, למה היה בדיוק? עתת, מגביות, עניינים. אמרו, יאללה, תבוא ותשים לנו ככה, 5 ספרות, 6 ספרות. הוא הבחור החתן. הסתכל עליהם, אמר להם, מה אתם רוצים? אני גר בסחירות, 1.5 חדר. מה, איזה דיר? אמרו לו, הרב אמר, אתה יש לך בניינים. איזה רב? הרב גלינסקי. אמרו לו, הרב, אולי אתה יודע משהו שאני לא יודע. איזה בניינים יש לי? אז פתח להם את הגמרא, בסוף מסכת ברכות, והגמרא הוא כותב את זה גם בנזיר, גם ביבמות, גם בכתות. תלמידי חכמים, איך הם נקראים? בונים. אל תקרי בנייך, אלא בונייך. הם בונים את העולם. זאת אומרת, אתה בנית כמה בניינים בעולם, אתה בנית כמה ערים בעולם, אתה לא יודע, לא חתום השם שלך, אבל זה קיים בזכותך. זה מה שאמרתי לו, אותו קבלן. כמה זה מתורגם בצ'ק? כמה זה מתורגם בספרות? זו עוד שאלה. אבל בפועל, אתה זה שהקמת את העולם. אתה זה שנקרא, אתה מדי חכמים נקראים, בונים. כל בוקר אנחנו אומרים. גם תלמידי חכמים לא דיירי קבע. הם הולכים ממקום למקום, אז הם לא צריכים שדה. טוב, אבל זה אפילו אם הוא דייר קבע, אם הוא גר בעיר. אומר הרמ"א פה מוסיף, אפילו אם אמר המלך שתלמידי חכמים עצמם ייתנו. חייב הציבור לתת באדם. בא המלך אומר, כל הבחורי ישיבות משלמים מס. יש סיכוי שבממשלה הזאת זה עוד יהיה, באיזשהו שלב. כל אברך, אם אתה לא עובד, צריך לשלם מס. אם אתה, מה התפקיד של העם? לשלם אפילו על התלמידי חכמים. מה זה אומר? זה לא איזה מס כללי, שאתה יודע מה, בוא נתחלק בזה כולם ונמנע את התלמידי חכמים. אפילו שזה נועד בשבילם. הגמרא מספרת בנדרים, שפעם אחת גזרה המלכות מס. הגיעו לרבי, ואמרו לה, אנחנו רוצים לשתף גם את התלמידי חכמים. אמר רבי, מה פתאום? אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל עמי הארץ. תזכרו את המשפט הזה. למה? בחוץ אתם נוסעים בשוק, אנשים אומרים לכם, החרדים אשמים בהכל. איך אמר ראש הממשלה? ושר האוצר, שדיברו איתו, למה יש מחדלים, למה עולה המחיר? כל החרדים. החרדים אשמים בקורונה, החרדים אשמים בהכל, החרדים... אשמים, כל דבר החרדים אשמים. טוב, אז אומר רבי, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל עמי הארץ. אלו שלא לומדים תורה. לכן התלמידי חכמים לא צריכים לשלם את המס. אנשי העיר כעסו. אמרו לו, מה זה האפליות האלה? מה זה האפליות האלו? אנחנו גם לא נשלם. אבל המלך יבוא, יאיים עליכם. יהרוג אתכם, אמרו לו, אנחנו בורחים מהעיר. יבוא המלך, אין עיר. תלמידי חכמים יישארו, שהתלמידי חכמים ישלמו. טוב, תלמידי חכמים לא עוברים מהמקום, נשארו בבתי מדרש, נשארו בכולל, כל העיר בורחת. הגיע המלך, שלום, איפה כל התושבים? אמרו לו, ברחו. פתאום הוא רואה שתי אנשים שלא ברחו, שלא היו תלמידי חכמים. זה היו הכובסים של העיר. אמרו, אנחנו נשאר פה, נעשה כסף עכשיו. לא יהיה מי שיחבש לכל האברכים, לכל... אנחנו נעשה כסף. הם נשארו. תפס אותם במלך, אמר להם, אתם תשלמו את כל החוב. הגיעו לרבי, אמרו לו, מה זה זה? שתלמידי חכמים ישלמו לנו. הם גם בעיר, למה אנחנו את הכל?
אמר להם, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל עמי הארץ. אתם הבאתם את הצרה הזאת בגלל שאתם עמי הארץ, לכן תשלמו אתם הכל. אמרו, אתה יודע מה, גם אנחנו ברוכים, גם הם עשו ויברח, ברחו. איך שברחו, אמר המלך, טוב, אי אפשר לגזור פה גזור, מתבטל כל המס. אמר להם רבי, לא אמרתי לכם שאין פורענות באה לעולם אלא בשביל עמי הארץ? הלכו עמי הארץ, זהו, התבטל הגזירה. זה הנקודה, זה הדבר הגדול. אומר על השולחן ערוך, כל הדינים הללו שאמרנו, ודווקא תלמידי חכמים שתורתם אומנותם, אבל אין תורתם אומנותם, חייבים. מה זה תורתו אומנות? מה האומנות של בן אדם? יש בן אדם, כשאתה שואל אותו, תגיד לי, מה המקצוע שלך? מה אתה עובד? הוא אומר לך, אני קולבויניק. מה זה קולבויניק? עושה הכל. אחד אמר לי, אני כמו הקדוש ברוך הוא, קונה הכל. אתה לא, אתה אנטיזכי, אתה לא הקדוש ברוך הוא. מה זה קונה הכל? הוא קונה כל דבר, מה שיש הוא קונה. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים עליו, קונה הכל. אתה אנטיזכי, בשם ה... אז הוא, הבן אדם, אומר לך, אני קולבויניק. עושה שיפוצים, עושה חשמל, עושה עבודות, עושה צבע, עושה טיוח. אם אתה רוצה, אני גם עוזר לך בארוחת ערב, עושה הכל. כן, אבל מה אתה מיוחד? מה יש לך ידיים ידי זהב? מה יש לך? אומר לך, תקשיב, יש לי יד טובה בטיח, יש לי יד טובה בהכנת שניצלים, יש לי משהו שזה האומנות שלך. כמה שבן אדם יש לו אומנות יותר טובה, והאומנות הזאת היא יותר מקצועית, אז הוא לא מחפש דברים אחרים. אני אתן לכם כלל במסחר. איך אתם יודעים אם חנות הולכת לפשוט רגל או לא? אתה נכנס לחנות. איך אתה יודע אם היא הולכת לפשוט רגל או לא? זה פשוט. הוא עובד או לא? עובד, עובד, עובד. אבל אתה יכול לדעת אם הוא פשוט רגל. אם הוא פתאום מתחיל למכור מוצרים לא קשורים. אתה נכנס לחנות כל בשקל, כל בדולר, פתאום הוא יחליט למכור לך דגים. שם מקרר של דגים באמצע החנות. פתאום אתה הולך לחנות של מכולת, פתאום הבן אדם מתחיל למכור לך ספרים. מה יש לך? אתה פתאום מוכר ספרים? נהיית פלדיים? לא הולך, לא, אז הוא מנסה פה, מנסה שם, יאללה, זה לא הולך. אחרי כמה זמן אתה רואה שלט, השכרה, נגמר. למה? לא אנחנו. או פתאום הוא מוכר בגדים במכולת. הלו, אתה מבין בעגבניות. ממכר, מתי עברת לבגדים? חליפות במכולת? אז זה בדיוק הנקודה שתורתו אומנותו. תלמיד חכם שתורתו אומנותו, מה זה אומר תורתו אומנותו? האומנות שלו, עיקר התפקיד שלו, זה לא אומר שהוא לא עושה דברים אחרים. עיקר התפקיד שלו, עיקר האומנות שלו זה תורה. אומר השולחן ערוך, ומי הוא? אם יש לו מעט אומנות, התלמיד חכם הזה קצת עובד. עובד. או מעט מסע ומתן, קצת ביזנס, מוכר, קונה, להתפרנס בו כדי חייו ולא להתעשר. וחוץ מזה, בכל שעה שהוא פנוי מהעסקיו, חוזר על דברי תורה ולומד תדיר, נקרא תורתו אומנותו. אומר השולחן ערוך דבר מופלא. אנחנו רגילים להגיד, אתה יודע מה זה תורתו אומנותו? תוספות במסכת סוטה בדף כף א' כותבים, סתם תלמיד חכם, תורתו אומנותו, הוא מערער בכל שעה ולא הולך ארבע עמות בלי תורה. אז אתה אומר, תקשיב, איזה תלמיד חכם יש? רק גדול הדור, מה? מי יכול להיות תלמיד חכם? אומר השולחן ערוך, לא. הגדר של התלמיד חכם שאני מדבר עליך פה, שהוא פטור ממיסים, שצריך לכבד אותו וכו', זה אחד שהוא תורתו אומנותו, שלא שהוא לא עובד, אלא שהוא פנוי מעסקיו, חוזר על דברי תורה ולומד תדיר. דוגמה, בוא נלך מעולם המעשה. יש לפעמים בחור, הוא עושה איזו השתדלות. כל אחד בעניינים, אחד עובד פה, אחד עובד שם, אבל חוץ מההשתדלות שהוא בא ועובד לפי כדי פרנסתו, לפי מה שהוא צריך, הוא בא ולומד תורה ומשקיע בסדרים ובכל מקום שהוא יכול לבוא וללמוד. הבחור הזה יש לו דין של תלמיד חכם. הבחור הזה יש לו דין של תלמיד חכם שתורתו אומנותו, שהשולחן ערוך ביורד דעה סימן רשמן ג' מדבר עליו. אבל אם הבחור סיים את העבודה ומתחיל סדר, או יכול ללמוד גם בלי סדר, אבל לא בא לו. עזוב אותי, תן לי לתפוס עכשיו סנומה, הוא מחבק את הכרית, זהו, אף אחד לא יכול לחלץ אותה ממנו, זהו, זהו, נגמר. למה אתה יושן? אתה עייף? לא, עזוב, בא לי לישון סתם. לישון לשם לישון, או שיאללה, אתה יודע מה, בוא נראה איזה סרט, בוא נראה, וסרט לא תיתן בנפש, כל מיני דברים. עכשיו, אני לא מדבר על אדם שלמד כבר 18 שעות ביממה, שצריך קצת לנוח ולהירגע, כמו רבי אהרון קוטלר, שהוא היה אחרי 18 שעות ביממה, שהוא היה לומד,
רבי אהרון קוטלר, היה משחק שחמט. אז יש אנשים שהם, אתה יודע מה, צריך קצת, אתה יודע, להשתחרר קצת, לא מדבר על זה. שבחור, אפילו 18 דקות הוא לא לומד. כבר הוא חייב לצאת, שינוי, שינוי אווירה. ממה אתה משחרר לחץ? ממה אתה עושה שינוי אווירה? הייתי פעם באיזה מקום, למדנו שם המשמר, פתאום הגיע איזה בחור. גם רצה ללמוד כל הלילה. טוב, כל הלילה לא פתח ספר. כל הלילה מעשן סיגריות. שאלתי אותו, אתה לחוץ? הכל, מה אתה לחוץ? אומר לי, אני בלחץ. אותו איזה לחץ? לחץ כלכלי, לחץ לימודי. אין לך שום לחץ. חוץ מלבוא לפה ולעשן, לא עשית כלום. איזה לשחרר לחץ? הרבה אנשים מדמיינים את הלחצים שלהם, את המחשבות שלהם, אבל אין להם לחצים. אבל כן, בשביל מה? אדם כזה הוא לא בגדר של תלמיד חכם. אדם כזה, חבל מאוד. לפעמים זה עניין של 5 דקות ביום שיכולות לעשות אותו תלמיד חכם. למה? אם ב5 דקות הללו, במקום ללמוד, הוא הולך ועושה אפילו לא עבירות, אבל הוא לא לומד, באופן שהוא יכול, לא נקרא תורתו אומנותו. אומר הרמ"א, אין חילוק בין שהוא תופס ישיבה או לא. לא דווקא חייב שהתלמיד חכם הזה יהיה ראש ישיבה, שיהיה לו מוסדות, שיהיה לו כל אלה, לא. רק שהוא מוחזק לתלמיד חכם בדורו, שיודע לישא וליתן בתורה ומבין בדעתו, ברוב מקומות התלמוד ופירושיו ובפסקי הגאונים ותורתו אומנותו. זה נראה כבר משהו גדול. אתה מבין, ברוב המקומות, ברוב הדברים, אבל אמרו גדולי ישראל האחרונים, בשם הסייפר אומרים, וכו' וכו'. עוד כמה אחרונים שהיום בדור שלנו, אברך שיושב ועוסק בתורה, תמידים כסדרם ומוספים כהלכתם בכל זמן פנוי, אפילו אם הוא עדיין לא יודע את רוב מקומות התלמוד, עדיין לא יודע את רוב פסקי הגאונים, את כל השולחן ערוך, עם כל זה יש לו עדיין גדר של תלמיד חכם. מוסיף הרמ"א, יש דין, אדם שמבזה תלמיד חכם, הוא היה צריך לשלם לו קנס. ליטרא דדאבה. אם תשמעו פעם את המושג הזה, ליטרא דדאבה, זה משקל של זהב. השווי שלו, הרמב"ם כותב, בהלכות חובל, בפרק ג' בהלכה ח', כמה זה שווה? זה שווה בערך 9 סלעים. פדיון הבן זה 5 סלעים. היום זה נע בין 200 שקל ל-500 שקל, זה תלוי במשקלים, תלוי בעניינים. זאת אומרת, כל ביזיון שמישהו מבזה תלמיד חכם, הוא יכול, בעצם צריך לתת לו קנס, מעיקר הדין, 800 שקל. אם חסר לתלמיד חכם איזה השלמת הכנסה, הוא בא למישהו, תבזה אותי, 2 ביזויים ו-1600 שקל, בדיוק מה שחסר לי. תודה רבה, הלאה. אז זה מעיקר הדין, זה נקרא ליטרא דדאבה. אבל היום, אומר הרמ"א, אין לנו דין של תלמיד חכם שיתנו לו ליטרא דדאבה. אם אדם מבייש אותו מכל מקום, לפוטרו ממס, אין מדקדקים בזה. שהוא יהיה תלמיד חכם גאון, לפטור ממס יותר קל מליטרא דדאבה. רק שיהיה מוחזק לתלמיד חכם. ועכשיו אנחנו מגיעים לעיקר הדין שפתחנו ואמרנו, לפני שאנחנו נבוא ונלמד את הדין הזה, אנחנו נראה מה שהגמרא אומרת במועד קטן, סיפור. אני מבקש את הסיפור הזה, אף אחד לא יבוא ויחשוב שאני מתכוון למישהו מדורנו, לא לזרוק לי שמות, התכוונת לרב ההוא, לאיש ההוא, במיוחד כשזה מוקלט. גם אדם שחושב מחשבות, שישמור אותם בלב, אפילו שזה מאוד מאוד עומד לו על השפתיים ועל הלשון. הגמרא מספרת, במועד קטן, בדף י"ז עמוד א', היה אחד צורבא מרבנן, תלמיד חכם, צעיר, חריף, בן אדם פורסם, שיצא עליו שמועות רעות של ענייני זנות. אבי שנו שום ענה. שאלו, הסתפקו חכמים, מה לעשות איתו? מצד אחד, אם אנחנו ננדה אותו, נרחיק אותו, אם ענה תורה, תסגר הישיבה שלו, אף אחד לא ילך לישיבה שלו. כל הרבנים יצאו נגדו. מצד שני, אם לא נצא נגדו, בן אדם, חביבי, בבוקר בבית המדרש, בערב במועדונים. איזה מין רב זה? איזה מין ראש ישיבה זה? מה לעשות? אמרו להם בשם רבי יוחנן, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבאות הוא, זה מה שאומר הנביא מלאכי. אם רבך דומה למלאך השם צבאות, תבקשו תורה מפיהו. הרב לא דומה, שתיסגר הישיבה. אם הרב יש עליו שמות רעות, תיסגר הישיבה. טוב, קם רב יהודה, נידע אותו. מה זה מנידוי? לא מצטרף למניין, לא מצטרף לזימון, מתרחקים מ4 עמותיו, אם הוא מגיע לבית הכנסת זורקים אותו החוצה, מביישים אותו, יש כאלה אפילו יורקים בפניו, תלוי מה החומרה של הנידוי. עכשיו זה תלמיד חכם גדול, זה לא מישהו ש... סתם, איזה קטין קנה באדמה. ורב יהודה נידע אותו. פתאום רב יהודה,
קיבל איזה מחלה. רב יהודה, שנדע את אותו תלמיד חכם, קיבל מחלה. הגיעו חכמים לבקר אותו. ביקור חולים לרב יהודה. גם אותו תלמיד חכם, שנדעו אותו, גם הגיע לבקר את רב יהודה. רב יהודה ראה אותו, התחיל לצחוק. אמר לו, אותו תלמיד חכם, לא מספיק נדעת אותי, אתה מסתלבט עליי. או אתה צוחק עליי. מה, זה יפה? בסדר, נדעת אותי. מודעות, לא להתקרב, סגרת לי את הישיבה, אתה צוחק. אמר לו, אתה יודע למה אני שמח? אני שמח שאפילו לאדם גדול כמוך, מפורסם, ראש ישיבה, לא נשאתי פנים, אמרתי, חביבי, אם צריך לדעות אותו, נדעה. רב יהודה נפטר. עכשיו, במוח של האנשים, מה עבר? לא, רב יהודה אמורה. תלמיד שלו. מה ישר האנשים מדברים? זהו, עשה לו קפדה, עשה לו פולסא דנורא, עשה לו ימינה, עשה לו שמאלה, עשה לו זה, דיבר עליו, לכלך עליו. טוב, תשמעו מה קרה. החכמים לא התרגשו מזה, רב יהודה נפטר. רב יהודה הזה שנדע נפטר. הגיע אחרי הלוויה, אחרי הכל, הגיע, ביקש אתרה. מה זה אתרה של הנידוי? אתה יכול להתיר אותי? החליטו החכמים בסוף לא להתיר אותו. לא להתיר אותו. רגע, אתם לא מתרגשים מהסיפור שרב יהודה נפטר בגלל? לא עושים חשבונות שמיים, עושים לפי מה ש... אם הדין היה שהבן אדם הזה יקבל נידוי, נגמר. סוף אותו בן אדם, שמרחם, מת מיטה משונה. אותו צורבא מרבנן מת מיטה משונה. מה אנחנו לומדים מהדבר הזה? לא משנה כמה האדם תלמיד חכם, אם האדם הזה אין לו יראת שמיים, ובמילא הוא נופל בעבירות, כי הגדר לא ליפול בעבירות זה יראת שמיים, לא צריך לכבד אותו. ולא רק לא לכבד אותו, עוד הפוך. נידוי זה ביזיון. זה מה שפוסק השולחן ערוך. תלמיד חכם, המזלזל במצוות, ואין בו יראת שמיים, הרי הוא כקל שבציבור. מה זה כקל שבציבור? שום כבוד לא צריך לבוא. לא עומדים בפניו, לא שומעים, לא מעלים אותו לתורה, לא שרים לו ימים על מלך תוסיף, לא שרים לו אור זרוע לצדיק. מקסימום ששרים לו זה אור זרוע לצבוע. מקסימום. אבל לא לצדיק. אומר הברכי יוסף הרב חידה, הרב חידה מביא בשם זקן אהרון, הרב זקן אהרון בסימן למדבית. כל תלמיד חכם שיש בידו חילול השם, אסור לשמוע דברי תורה מפי ולסמוך על הוראתו. יש תלמיד חכם שהוא מחלל שם שמיים, אסור לך לסמוך על ההוראה שלו, אסור לך ללכת לשיעורים שלו. מה זה מחלל שם שמיים? גמרא אומרת, במסכת יומא, בדף פ"ה, איך ידע מחילול השם, והגמרא שם נותנת כמה וכמה דוגמאות, תעיין שם, אבל, צריך לדעת, הגדר של חילול השם, מה שחז"ל אומרים, זה כל שחבריו בושים ממנו. זה בן אדם שעושה יותר מדי פשלות בעניינים, שכבר התלמידי חכמים האחרים מתרחקים ממנו, אומרים, זה יצא מגדר. זה יצא מגדר התלמידי חכמים. והאדם צריך מאוד מאוד לבוא ולהיזהר בעידן הבלבול. אין כמעט שיעור שאני מוסר במקומות לציבור הכללי, שלא שאלים אותי שמות. הרב, מה אתה אומר על הרב פלוני? אפשר לשמוע אותו, לא? הרב, מה אתה אומר על הרב הזה? אפשר לשמוע אותו או לא? הרב, מה אפשר לי זה על הרב? וכל אחד מתחיל לספר לך את כל הסיפורי זוועה שהוא מכיר, שהוא שמע, זה אמיתי, זה לא אמיתי, זה קיים, זה לא קיים. נשמע, אז לכן אני אומר, לא עונה על שמות. לא עונים על שמות, לא הולך להיכנס לסכסוך עם אף אחד. אם יש אדם שמפורסם לכופר, מפורסם לאדם שמבזה את חז"ל, מבזה את תלמידי חכמים, בוודאי, זה אפשר לבוא ולפרסם אותו להילחם בו וכו' וכו'. פרסום התלמיד חכם מותר להאמין? אה? מה שמפרסם התלמיד חכם? אז תלוי מי מפרסם. הגמרא אומרת גם במועד קטן. רבנים. הגמרא אומרת גם במועד קטן, שכל אדם שפתאום יש עליו שמועה. אומרת הגמרא, לא יכול להיות שהוא לא עשה. בטוח הוא עשה. ואם הוא לא עשה, הוא חשב לעשות. אבל כל זה אומרת הגמרא, אני מילא דלת לאויבים. מה הכוונה? זה דווקא שאין לו אויבים. אבל אם יש לו אויבים, אויבים הוא דאפקו לקלה. מה זאת אומרת? האויבים הוציאו את הכל. יש אדם היום שאין לו אויבים, כותב בשו"ת כוח שור, הוא מביא, רבי יצחק שור, יש עליו סיפור מבהיל, אספר לכם, אתם תהיו עמומים. רבי יצחק שור, הוא כותב, היום אין אדם שאין לו אויבים, ובמיוחד על הרב של העיר. במיוחד לכן, אם מוציאים, שימו לב,
שם רע על הרב או על אשתו שהיא עושה כל מיני דברים, אין לזה שום תוקף הלכתי והיא ודאי מותרת. כי ודאי מלכלכים על הרב. זה ככה כותב בשו"ת כוח שור, רבי יצחק שור, שהיה לפני בערך כ-250 שנה. עכשיו בואו תשמעו סיפור מבהיל. סיפור מבהיל, רבי יצחק שור. הוא כותב את הסיפור הזה בשו"ת שלו. זאת אומרת, זה לא סיפור שאתה יודע מה, מאיפה הבאת את הסיפור הזה. זה בשו"ת שלו מובא, והוא מספר על שבתאי צבי. שבתאי צבי, אם שמעתם עליו, כן? היה משיח שקר, נורא והיום, הוא היה תלמיד חכם, הוא היה מקובל גדול, הוא היה מתעסק הרבה עם כוחות כישוף. אחר כך הוא התאסלם, בערך כ-100 שנה אחרי שהוא התפגר לגיהנום, מגיע אחד, יעקב פרנק המציא את קאט הפרנקיסטים, לא הפרנקים, הפרנקיסטים זו קאט שהיו עושים את כל התועבות הנוראות ביותר והיו טמאים ומטומאים, והוא היה בעל כוחות טומאה גדול ונורא. יום אחד הגיע יעקב פרנק למלך, אומר לו, אני רוצה לבוא ולעשות ויכוח עם היהודים, אלו שהם אומרים שהם דת משה, תביא את כל הרבנים, אני אתווכח איתם, אני אוכיח שאני האמת, אני רוצה לשלוט בעיר. אמר לו המלך, ישחקו הנערים לפנינו. המלך הנוצרי לא מפספס הזדמנויות. הביאו את רבי יצחק שור ואת כל גדולי ישראל. לעומתם עומד הארור הזה, יעקב פרנק, שהוא קרא לעצמו משיח שקר ועשה את כל התועבות בעולם, ואומר לרבנים, למה אתם מאמינים בתורת משה? למה אתם מאמינים בתורה ובמצוות? אומרים לו, יש לנו מסורת. מה זה מסורת? שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. יש לנו מסורת של 3,300 שנה. יש לנו מסורת. הוא צוחק, אומר להם, אתה רבי יצחק שור. הוא מספר את זה בעצמו. אתה קיבלת מאבא שלך שהתורה אמת. והוא קיבל מאבא שלו שהתורה אמת. והוא קיבל מסבא, נכון? עד משה רבנו. אבא שלך מת. אמא שלך מתה, נכון? אם אני אוריד לך אותה מעולם העליון, ואתה תראה אותם פה, והם יגידו לך שהדת האמיתית זה הדת של שבתאי צבי. האם אתה מוכן לבוא ולהאמין ולכפור חלילה בתורת משה? שמעתם מה הוא אומר? אני אוריד לך את אבא שלך ואמא שלך שמתו מעולם העליון, והם ידברו איתך ויגידו לך שבתאי צבי הוא משיח השם, משה רבנו חס ושלום, תורת משה שקר. אמר לו, אם אתה תעשה ככה, אין לי מה להגיד, אבל בוא נראה שתעשה. והוא כותב, תכף יעקב פרנק שרק שתי שריקות, הגיעו אביו ואימו, הוא רואה אותם, אבא שלו ואימא שלו הגיעו מעולם העליון, יורדים מהשמיים ובוכים, אומרים לו, חטאנו, אבינו, פשענו שהאמנו בתורת משה, חטאנו שלא האמנו בשבתאי צבי, שבתאי צבי הוא משיח השם, והם מדברים איתו את כל הדברים האלה, בוכים. אומר, כל הרבנים שהיו איתו, כולם נפלו מבעלה. מה תעשה עכשיו? אומר, רק היחיד אני, הייתי רבי יצחק שור, אמרתי למלך, אם האבא שלי ואמא שלי אומרים שתורת משה היא שקר, אז גם מה שכתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך, זה גם שקר. נכון? אמר לו, כן. אומר, התקרב אליהם, היה לו מקל, נבוט כזה, אבל הוא היה משתמש איתו להליכה. התקרב אליהם, תכף הרים את המקל, נתן בומבה אחת על אבא שלו, בומבה אחת על אמא שלו, תכף יצאו משתי הגופות האלו שתי כלבים מתים. שדים היו? היו שתי שדים, שהוא הלביש עליהם את הדמות של אבא שלו ואמא שלו. עכשיו זה מעשה, זה לא סרט אימה, זה הוא כותב במעשה. פשוט שלא, איתי היה מעשה, לא תגיד איזה סיפורים. עכשיו אני תמיד אומר, אם אתם הייתם בוויכוח שם, והוא אומר לך, תקשיב, אני אוריד לך את מי שאתה רוצה מעולם העניין. מי שאתה רוצה, אתה רוצה את הרב עובדיה, אתה רוצה את משה רבנו, מי שאתה רוצה שיגיד לך שהאמת איתי. מי שזה היה גורם לו בעיה באמונה, אז הוא כבר עכשיו לבעיה באמונה. למה? כי התורה אומרת, אם כי יסיתך אחיך ונימך, או שיבוא אליך איזה נביא או חולם חלום, והוא יבוא ויגיד לך, בוא נעשה איזה עבירה. דע כי מנסה השם אלוקיכם אתכם.
ואף על פי שהביא עליך אותו מופת, הוא הביא לך אותו מופת, אסור לך להאמין לו. זה אחד מהסיפורים שהבאנו בספר החדש שיצא בעזרת השם, מהדורה שלישית, יצא השבוע בעזרת השם, על רעיונות על התורה על פי סדר פרשות השבוע, איך אדם צריך לבוא ולבנות את האמונה שלו בצורה הטובה. זה ספר חדש, ספר דורש טוב, מנוקד, מבואר יפה, בעזרת השם אנחנו נביא פה גם לציבור, אבל כל אדם צריך לבוא וללמוד מהסיפור הזה, איך לבוא ולהתייחס לתורת משה, בלי להתבלבל ממופתים, מישועות, מעניינים, אך ורק דברי התורה ודברי ההלכה. יש עוד כמה דינים, גם שאנחנו קצת נלמד אותם אפילו שהם לא כל כך נוגעים. תלמיד חכם למשל, שאמרנו שהגדר של תלמיד חכם זה לא אחד שלומד תורה כל הזמן. אפילו אם הוא עובד, אבל בכל הזמן הפנוי מה הוא לומד, הוא גדר של תלמיד חכם. אם הוא מגיע עם הבסטה שלו למכור, התלמיד חכם הזה יכול למכור גם אבטיחים. הוא לא צועק, תלמיד חכם לא צועק בשוק. מה הוא אומר? אבטיח, מוריי ורבותיי, אבטיח, אבטיח, מי שרוצה. אבטיח על הסכין, מי שרוצה. 5 שקלים לקילו, עושה דרשה שם על אבטיח. עכשיו שהוא מגיע לבסטה, מגיע לשוק מחנה יהודה, מה אנחנו עושים? כל הבסטות של האבטיחים סוגרים אותם. למה? שהתלמיד חכם יגמור מהר, ילך ללמוד. אבל מגיע אליך הג'קי מהשוק, מה פתאום, אתה יודע שהלכתי את האבטיחים, מה אני צריך לסגור עד שהכלומניק כזה? הלו, אמרת כלומניק? מה קורה לאדם כזה? באותו רגע האדם מקבל נידוי. האדם חייבים לנדוד אותו. נפסק להלכה. נפסק להלכה. אה? הרב אמר לי קודם קנס 800 שקל. כן, אבל זה הרמה כותב שלא נוהגים היום. לא נוהגים היום לדין תלמיד חכם, אבל נדעו, אנחנו נגיע לדבר הזה וזה מה שכותב... זה מה שכותב השולחן ערוך? מה אומר? נוהגים נדעויים? נדעוי, או, זה מחלוקת. אנחנו בעזרת השם, גם את זה אנחנו נבוא ונזכור. אומר השולחן ערוך בסימן רשמם ג' סעיף ו', אבון גדול הוא לבזות תלמידי חכמים או לסנותן. וכל המבזה את החכמים אין לו חלק לעולם הבא. אדם מאבד את החלק שלו לעולם הבא בגלל שהוא מבזה תלמידי חכמים. והוא בכלל כדבר השם בזה. התורה אומרת כדבר השם בזה ואת מצוותו הפר יקרת יקרת הנפש ההיא עוונה בה. מה זה אומר? אדם שמבזה תלמידי חכמים. מה סך הכל אמרתי? עשיתי צחוקים. עשיתי, צחקתי על הרב הזה, צחקתי סתם בדיחות, עניינים. אדם מאבד את החלק שלו בעולם הבא. לגבי נידוי, כותב השולחן ערוך, מי שידעו עליו שביזה תלמיד חכם אפילו בדברים ואפילו שלא בפניו, הכוונה תלמיד חכם לא היה פה והוא צחק עליו, בדין מנדין אותו ואין מתירים לו עד שירצה את החכם שנידעו. עד כדי כך. אז יש דין נידוי, ויש אומרים שבזמן הזה אין תלמיד חכם יכול לכבוד עצמו לנדות ולא לעשות דין על הנפשי, ככה כותב המעריק, והרמה גם הביא את זה. אבל עם כל זה, עם כל זה, יש פעמים שגדולי ישראל באו ונידו. אני שמעתי מרן הרב עובדיה בזמן שהוא היה חי, היה יהודי אחד שמרן הרב עובדיה נידע אותו וגם קילל אותו שלא ישלים את שנתו, לא משנה מי זה היה, אחר כך עשה תשובה, חזר בתשובה. זה פורסם ברבים, לא? כן, אבל חזר בתשובה, אז אין בזה כבר תועלת. חזר בתשובה, בא וביקש סליחה. מה בגלל? רגע לצנות. לא, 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 מישהו חרדי, מישהו חרדי. מישהו חרדי, אז זאת אומרת, כן נוהגים דיני נידוי, אבל מסיים השולחן ערוך ואומר ככה, אף על פי שיש רשות לחכם לנדות לכבודו, אם מישהו מבזה את התלמיד חכם, הוא יכול להגיד לו, תהיה בנידוי, אינו שבח לתלמיד חכם שינהיג עצמו בדבר זה. לא שבח שתתחיל לנדות עכשיו כל בן אדם שזורק לך מילה, הלו, מה אתה מבזה תלמידי חכמים מנודה? במה דברים אמורים, אומר השולחן ערוך, כשביזה הוא בסתר, בינך לבינו. אבל אם חירפו בפרסיה, ביזה אותו ברבים, אסור לו למחול על כבודו, אלא נוקם ונותר הדבר כנחש עד שיבקש ממנו מחילה. אם זה ביזיון ברבים, אדם שמבזה תלמיד חכם ברבים, אסור לתלמיד חכם הזה לסלוח לו, עד שאותו בן אדם יבוא ויבקש סליחה. למה? כיוון שזה התורה, ביזיון התורה. רבי עקיבא איגר, זכר צדיק וקדוש לברכה, יש עליו סיפור מופלא. בערך לפני כ-200 שנה, כשהתחילו להדפיס את השסים, היום יש לנו, את כל השסים שיש לנו היום, כל השסים הללו, זה צורת הדף של דפוס וילנה. לפני דפוס וילנה,
היה דפוס לויטה. דפוס לויטה היו שתי אחים קדושים, חסידים, הם היו נכדים של רבי פנחס מקוריץ, היו נכדים של רבי פנחס מקוריץ, והם החליטו להדפיס את הש"ס. אבל הייתה בעיה קשה, הם אמרו, אם אנחנו נדפיס את הש"ס, יש הרבה הרבה הוצאות, הרבה הרבה עבודות, הרבה דברים, כי איך היה, איך הפעם היו מדפיסים? היו לוקחים טס של ברזל, מרכיבים עליו את האותיות. אמר רבי, א' מ' ר', א' ב' י' י', עם רווח. עשית טס, צובעים את זה בדיור, ועל דף, על עוד דף. תבינו, עד שהיו עושים את כל ה-2700 של הש"ס, היה יוצאת לנשמה וחוזרת. דף, דף, ותחשוב שפספסת שורה. תחשוב שאתה צריך לפרק את הכל. אין. וכמה לוחות, ובדיוק נגמר האותיות, והם צריכים להשאיל אותיות, ואיזה סיפורים. לכן הם ביקשו מגדולי ישראל, אמרו, אין בעיה. אנחנו מוכנים לקחת על עצמנו את הדפסת הש"ס, אבל שכל גדולי ישראל יחתמו שאף אחד אסור לו להדפיס עוד ש"ס. עד שאנחנו לפחות נגמור את כל הדפוס שעשינו, שלא היה לנו נזק. כל גדולי ישראל חתמו להם. זה היה באמת מחסור מאוד בספרים. והם התחילו להדפיס, התפיסו את כל הש"ס, זה נקרא הש"ס של דפוס סלוויטה. כעשר שנים אחרי שהם גמרו להדפיס וכבר הפיצו את כל הש"ס שלהם, הגיע דפוס וילנה. רצו גם הם להדפיס ש"ס. והם באו ואמרו לו, אנחנו רוצים, וכדי שאתם לא תנזקו, אנחנו מוכנים לקנות את כל הסטים שנשארו. כל מה שנשאר, והם לא רצו, לא הסכימו. אמרו, בואו, אנחנו רוצים להדפיס עוד פעם. אל תדפיסו אותם. אבל דפוס וילנה רצה. הלכו לגדולי ישראל, הגאון רבי עקיבא איגר הכריע בסיפור ואמר, מותר להם להדפיס. למה? לא יצא נזק לדפוס לויטה, כיוון שהם קונים את הכל, מוכרים את הכל. זהו. ודווקא כשיש תחרות, זה יוזיל את המחיר אצל ציבור בני התורה. מותר. אותם אנשי דפוס לויטה שהם היו צדיקים, היו צדיקים, נכשלו. פרסמו פשקבילים, נגד רבי עקיבא איגר, וכתבו, רבי עקיבא איגר הוא אמנם גדול הדור, אבל הוא זקן, והבן שלו, שלמה איגר, שגם היה תלמיד חכם עצום, מטה אותו ומסלף את לבבו. לכן כל הפסקים שהוא אומר זה לא באמת הוא. הפיצו את זה בכל השכונה איפה שרבי עקיבא איגר גר. רבי עקיבא איגר עוצר תפילה, רואה את הפשקבילים האלה, רואה את הדברים, רואה אחד. הוא עצר לרגע והצטער. אמר ריבונו של עולם, אני על כבודי מוחל, אבל אתה על כבוד התורה אל תמחול. טוב. באותו שבוע, בדפוס סלוויטה, הם באו לבוא ולעבוד את עבודות הדפוס. אחד הפועלים, הנערים הגויים שלהם, כנראה היה לו איזה עצבים בבית, אבא שלו נתן לו מכות, לא היה לו משהו, הסתבך בקטטה. עסקת סמים, לא יודע מה היה לו אז, תלת עצמו שם בדפוס. וכמובן שם אצל הגויים, אם יהודי עשה אצלך, אז כנראה זה אתה. לא עזרו עדים, לא עזר עדות אופי, לא עזרו כלום. לקחו אותם, תפסו אותם, גזר דין מוות. גזר דין מוות. הם בסוף, לשחד את מערכת המשפט, מכרו את כל הבתים שלהם, את כל הנכסים שלהם, את כל מה שיש להם, כדי שימירו להם את זה. במקום מוות, 20 שנה עבודה, עבודת כפייה בסיביר. זה ואת כל הכסף. וכמובן, זה במקום המוות. ולא הסכימו. אמרו, הם צריכים גם משהו על הגוף לקבל, דם. משהו דם. מה זאת אומרת דם? תשמעו מה קרה. השופט פסק שהם יעברו בין 300 חיילים רוסים, ג'אברים, וכל אחד עם שוט ייתן להם מכות רצח. ככה יעברו 3 סיבובים. אם הם יישארו אחרי כל המכות הללו, הם ילכו ל-20 שנה בסיביר, וזה כמובן בתמורה אחרי שכל הכסף שלהם נלקח. הבנתם? עניות, מלכות, אם הם יישארו בחיים אחרי המלכות הללו, סיביר. טוב. טוב, מוכנים לעסקה או לא מוכנים? מוכנים. הציעו להם, אם אתם רוצים, להמיר את העונש על זה שאתם כביכול הרגתם את הילד שם, תליתם אותו. כן.
כביכול הרגתם אותו, העונש מוות, רוצים להמיר את העונש מוות, כל הנכסים, כל הכספים, 150, 300 חיילים, 150 בכל צד, מכות רצח, ואם תישארו בחיים אחר כך, 20 שנה סיביר. טוב, הם בחרו ללכת על זה, הגיע היום הגדול אחרי שנשלו אותם מכל הנכסים שלהם, הבתים, הבתי דפוס, כל מה שיש להם, נכסה דניידה ודלא ניידה, והם היו צריכים לעבור בתוך 300 חיילים. חייל רוסי, עד שיש לו הזדמנות להתעלל ביהודי ועוד להרוויח, הוא עושה את העבודה בשמחה ובטוב לבב. והם מרביצים מכות רצח, וכמה שבן אדם עובר יותר מהר, ככה הוא מקבל פחות מכות. זה חוק, אין מה לעשות. ובאמת מעבירים אותם במרוצה בפעם הראשונה, בפעם השנייה, בפעם השלישית, פתאום רואים את אחד האנשים נעצר. לא רוצה להתקדם. הוא אתה משוגע, מה יש לך? הוא מסמן להם אחורה, אחורה, משהו מאחורה. מה יש לך מאחורה עכשיו? ואז רואים שנפל לו הכיפה, והחייל הרוסי אומר לו, בשביל הסמרטוט הזה אתה הולך למות, אתה משוגע? יפוצצו לך, תרוץ! הוא עוצר, לא רץ. ואז אחד החיילים ראה שהוא נעצר, נתן לו עם השוט על העין, שפך לו את העין, קצץ לו את העין, והוא לא זז. עד שלא, שימו לו חזרת הכיפה. שמו לו חזרת הכיפה, סיים את הסיבוב השלישי, אחזו קצת חפצים, 20 שנה סיביר. ייסורים נוראים, נוראים. והם הצדיקו עליהם את הדין, על הביזוי שהם עשו לגאון רבי עקיבא איגר. הגאון, רבי יחזקאל אברמסקי, היה אב בדין של לונדון. הוא היה תלמיד חכם עצום. יש לו פירוש, חזון יחזקאל, על התוספתא. והוא פעם אחת קיבל פסק הלכה של רבי יצחק אלחנן, שנשאל באיזו שאלה, וגם רבי יחזקאל אברמסקי נשאל שאלה. רבי יצחק אלחנן היה לפניו, היה גדול הדור, והוא לא זלזל, אבל אמר, בסדר, רבי יצחק אלחנן אמר, אני חושב אחרת. נו, באותו יום שהוא כתב את הפסק הזה, קיבל מידע שהשלטונות ברוסיה מחפשים אותו. מחפשים אותו. הוא ברח מהבית והסתתר באיזה אכסניה, והוא שאל את בעל אכסניה אם יש ספר ללמוד פה. אמר לו, לא, אין פה ספרים, לא סידורים, לא כלום. אבל יש פה מישהו שממש לפני כמה זמן שם פה איזה ספר, אם אתה רוצה, תיקח. טוב, הוא לקח, הוא רואה ספר תשובות רבי יצחק אלחנן. הוא פותח את הספר, בדיוק התשובה הזאת, שרבי יצחק אלחנן נתן שם. הוא ידע, ככה הוא סיפר לימים, שבאותו יום הוא יתפס. באמת, באותו יום הוא נתפס, תפסו אותו, שלחו אותו לסיביר. הוא עבד בסיביר, ויש סיפור מופלא, שהוא, כשהגיע לסיביר, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הגמרא אומרת, הכל מדי שמיים חוץ מצינים פחים, קור וחום. למה? כי אדם יכול, קר לך, תתלבש, חם לך, תוריד. זה לא קשור לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אבל פה ריבונו של עולם, אני ביד אחרים, אני לא יכול להתקרר, אני לא יכול להתחמם. הכל בידם. הם מחליטים מה בפנה תלבש, הם מחליטים שלא יהיה לך חימום. לכן אומר רבונו של עולם, אני מבקש ממך, אני מחזיר גם את זה שבשליטתך, שגם זה יהיה בידי שמיים. והוא שהיה רגיש כל חורף, הוא היה מצטנן כמה פעמים, היה חולה כמה פעמים. בכל השנים בסיביר, לא הצטנן אפילו פעם אחת. תבינו מה זה. והוא, רבי יחזקאל אברמסקי, עובד עבודת פרך שם בסיביר, תחשבו לאדם כזה קדוש, מינוס 20-30 מעלות ביום חם. ביום חם. ואין מה לעשות, עובדים בפרך במעט של לחם, כמובן לא אוכל מאכלות אסורות, לא צד לו שמה, לא דובים, ולא זאב יער. יום אחד הוא הולך לישון, והוא חולם שהוא רואה את רבי יצחק אלחנן מחייך. הוא אמר לחברו על הספסל, היום אני משתחרר. הוא אומר, מי זוכר אותך בכלל, אתה מסביר. זה לא איזה טלפון, אתה שולח לו איזה וואטסאפ. זה אין, מנותק מכל הסיביליזציה, מכל מקום אנושי בכלל. אמר לו, תראה שהיום אני משתחרר. אם רבי יצחק אלחנן בא אליי מחייך בחלום, אות וסימן שהוא סולח לי על זה שחלקתי עליו. באותו יום משתחרר. סיפר את זה לימים, כשהוא הגיע לירושלים. אמר להם, תראו מה זה, כמה האדם צריך להיזהר. להיזהר בכבודם של תלמידי חכמים. כמה האדם צריך להיזהר. איך הדבר הזה, כל זה קשור לפורים. כותב מרן הרב עובדיה בספר חזון עובדיה, פורים, עמוד ר' א'.
מה שיש נוהגים בישיבות לאחרונה לבחור להם רב פורים. פורים רב. אשר משמיע במרום קולו בדברי ליצנות ועיתול על ראש הישיבה ורבני הישיבה, בדברי ביקורת, בבדיחות הדעת, לא תהא כזאת בישראל. כי אין שום היתר בדבר, והמבדח הזה על חשבון חכמי ישראל, גדול אבונו מנסו. עליו נאמר, שתו בשמיים פיהם, ולשונם תלך בארץ. והוא בכלל מבזה תלמידי חכמים שאין לו חלק לעולם הבא, כמבואר בגמרא בסנהדרין דף צדיק ט' עמוד ב', והרמב"ם בפרק ג', מלכות תשובה הלכה י"ד, וגם פה בשולחן ערוך יורה דעה ראינו, סימן רמ"ג סעיף ו'. ועליו אמר שלמה בחוכמתו במשלי פרק כ"ו פסוק י"ח, כמתהללה היורה זיקים חיצים ומוות. מה זה מתהללה? אדם מתהולל, זורק, סתם איזה בדיחה על הראש הישיבה, על הזה. ואמר, אני לא משחק אני. זה כמו אדם יורה חיצים על בני אדם, או... סתם עשיתי צחוקים, פה הראתי לו במצח, פה בצוואר, פה בעורק הראשי, לא התכוונתי, סתם אני חותך ראשים, אני לא עושה משהו רציני. וכל היושב שם ואינו מוחה על כבוד התורה נלכדו בשחיתותם. אומר הרב, ומאוד התפלא על בני תורה, אשר יריבו עוז לעשות כן, האם שכחו מה ששנו חכמים והווה זהיר בגחלתם שלא תיחווה? וכל מי שיש בידו יכולת לבטל המנהג הרע הזה, עליו לשנס מותניו, לבאר הרע מקרבנו, ולא יישמע ולא ייפקד ולא ייזכר עוד כדבר הרע הזה, ולשומעים ינעם ועליהם תבוא ברכת טוב. אומר הרב פה בהערות, הוא מביא מה שחז"ל אמרו בשבת קי"ט עמוד ב', לא חרבה ירושלים, אלא על שביזו בה תלמידי חכמים שנאמר, והיו מלאיבים במלאכי אלוקים, ובוזים דבריו ומתעתעים בנבואיו עד עלות חמת השם בעמו. עד לאין מרפא. אומרת הגמרא, מה זה, מה היה עד לאין מרפא? אמר הרב, כל המבזה תלמיד חכם, אין לו רפואה למכתו. אדם מקבל מחלה, מגיע לעולם הרפואה, אומרים לו, אין תרופה. אין. זה גידול סופני, אין מה לעשות. והוא לא מבין מה קרה. אומרת הגמרא, כל המבזה תלמיד חכם, אין לו רפואה למכתו. וגם השומעים לא ינוקו מאבון חמור זה, כמו שהגמרא אומרת בבבא מציע, בדף פ"ד עמוד ב', על רבי אלעזר ברבי שמעון, שאחרי שהוא נפטר יצא לו תולעת מהאוזן, זה שהוא שמע פעם אחת ביזיון של תלמיד חכם ושתק. ולכן חלילה להשתתף במושב לצים זה, כי אין להעלות על הדעת שבשביל שמחת פורים יהיה מותר לעבור על איסורים חמורים כאלה. וכמו שכתב בספר מתי משה, סימן תף רשות ב', שאף שנדמה לרוב ההמון, הכוונה להמון העם, אלו שלא בני תורה, שהותר לבני אדם בפורים לפרוק עוד תורה ומצוות מעליהם, וכל המרבה בשחוק ועיתול הרי זה משובח, אבל בלי ספק עניין זה הוא רע ומר, ואבון פלילי הוא שלא הותר לנו בפורים, אלא שמחה של מצווה ולא שחוק וקלות ראש, וכן כתב המאיר עם מגילה דף זין עמוד ב', שלא נצטווינו בפורים על שמחה של הוללות ושל שטות, אלא על שמחה ותענוג שמגיעים מהם לאהבת השם, וכן כתב המשנה ברורה בביאור הלכה סימן תפרש סדיקי, בשם החיי אדם, שאדם שיודע בעצמו שיגרם לו איזה זלזול באיזה מצווה, או שיתבטל מתפילה, או שינה קלות ראש ולצנות בגלל שהוא ישתכר, מוטב לו שלא ישתה, שלא ישתכר בפורים, אם הוא ייקשר חלילה באיזה מצווה. וכל שכן, אם נמצא באותה מסיבה, התלמיד חכם שמדברים עליו, הוא נמצא, הוא גם, מה הוא ילך? הוא עם כולם. שזה בכלל מה שאמרו חזן בבבא מציע, נ"ט עמוד א', המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים ואין לו חלק לעולם הבא. וכתבו התוספות בסוטה דף י' עמוד ב', שאבון הלבנת פנים ומעבירות שאמרו עליהם, יהרג ואל יעבור. אתם זוכרים שדנו על זה? אמרנו לגבי אדם שאומרים לך, אם תבייש מישהו, יהרג, אומר הרב, כדעת התוספות. וכמו שאמרו בכתובות ס"ז עמוד ב', נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש ועל הלבין פני חברו ברבים. וכן כתב רבנו יונה בשערי תשובה שער ג' סימן קל"ט. זאת אומרת, הראשונים אומרים, הם אומרים לך, או שאתה הולך לבייש בן אדם להלבין פני חברך ברבים, או שיהרגו אותך, יהרג ואל יעבור. וראיתי כתוב, תשמעו איזה דבר מזעזע, שהגאון רבי שמעון סופר, הוא היה הבן של החתם סופר, נפטר מרוב עוגמת נפש עקב דברי עלבונות שהותחו כלפיו על ידי רב פורים. עשו בישיבה מסיבה, הגיע מישהו שחיכה את ראש הישיבה, שהטיח בו ובייש אותו ברבים, מרוב עוגמת נפש, מרוב עוגמת נפש הוא נפטר, הבן של החתם סופר. עד כדי ככה. הגאון חכם בן ציון, הרב בן ציון אבא שאול, היה עדין נפש. כמה שהוא היה אש להבה, אבל ממש היה עדין נפש. פעם אחת כשהוא פרסם איזה פסק הלכה, לפני כן הוא הלך לרבי עזרא עטיה. אמר לו הרב, לפרסם או לא לפרסם? הוא אמר לו, תעשה טובה, אל תפרסם. הרב, זה לא נכון, זה נכון, אבל אל תפרסם. למה? אומר לו, אתה,
לא תעמוד בלחץ שיתקיפו אותך על הפסק הזה. תחכה שהרב עובדיה יפרסם, ואז תצטרף אליו. הרב עובדיה יכול לעמוד בלחץ. אתה לא תעמוד בזה. אמר לו, תחכה. אז הרב עובדיה פרסם את הפסק, הרב עובדיה לא סופר אף אחד, אין עליו אלא השם אלוקיו. חכם בן ציון, מי שזוכר בסוף חייו, יודע אם אתם זוכרים, הוא קיבל, הוא היה משותק. אחר כך הוא היה על כיסא גלגלים, ושם מרחם. כמה אירועים מוחיים. הוא היה בהלוויה של אחד מגדולי ירושלים, של רבי יעקב מוצפי, ואיך שחכם בן ציון קם לדבר, קם אחד השוטים שם, והתחיל לבזות את הרב בן ציון. מה אתה מדבר? אתה עושה ככה? אתה זה, זה, ביש אותו ברבים. והוא לקח את זה בצורה מאוד מאוד קשה, זמן קצר אחר כך הוא קיבל אירוע מוחי, והשם מרחם. הלך והלך. התלמידי חכמים הם מאוד, הנשמות שלהם מאוד מאוד עדינות, מאוד עדינות. מרן הרב עובדיה, אם אתם זוכרים, אתם לא נראה לי שאתם זוכרים. אז, כשהוא אמר, כשרבין עשה הסכם אוסלו, אז הרב עובדיה תמך בהסכם אוסלו. הוא אמר, כיוון שהמטרה היא הצלת יהודים, וזה שלום בעד שלום אמיתי. לא אני שלום וכי אדבר הם על המלחמה. לימים, כשאריק שרון עשה את גוש קטיף, הוא כבר אמר, אני חוזר בי מהפסק, כי בדקנו וראינו שהם לא רוצים באמת שלום. אבל היה צריך לנסות. ואז עשו את הסכם אוסלו, והגיעו מפגינים מהימין, מול הבית של מרן הרב עובדיה, בסנהדריה זה היה, ולא היה יום ולא היה לילה. היו הפגנות וצרחות ובלגן. והרבנית, כמה ציירו אותם, כמה ציירו אותה. הרבנית כל פעם שהייתה יוצאת לקנות, לקניות דברים, הם מתנפלים עליה. ואחד הימים הביאו חזיר, חי, ליד הבית של הרב, שמו אותו בתוך כלוף, וכתבו, הרב עובדיה, תכשיר לנו את זה. כל מיני דברים מבזים. והרב עובדיה מאוד היה בצער. אז הוא הלך ליזדים, והוא דיבר ביזדים, כמה הוא בצער, הוא בכה. בכה ביזדים, אמר הרבנית שלי. מה זה? בבית כנסת, כל מוצאי שבת. של העולי יזד, פרס. הלוויין. הלוויין, כל מוצאי שבת הוא היה עושה שם, הוא בכה. ואמר, אין לי יום, אין לי לילה, אני לא יכול ללמוד, הרבנית, בצער גדול. כל האנשים שהיו בשיעור אחרי השיעור, הלכו ברגל עד לבית של הרב, והיה שם מכות עד לב השמיים. כל איך שמשהו, נקבים, נקבים, חלולים, חלולים. כל מי שהם ראו, מפגין, שברו להם את הראשים, הגיע משטרות, לא עזרה, וככה הסתיימה הרבה. לימים, הרב עובדיה עבר ברחובות ירושלים, הגיע אליו בן אדם, אמר לו, הרב, אני מבקש סליחה, אני מאותם המפגינים. אמר לו, אני לא סולח לך. אמר לו, הרב, בבקשה תסלח, אם היה מצב קשה, קיבל איזה צרה. אמר לו, אני יכול לסלוח לך, אבל הרבנית, אתה יודע כמה ימים הרבנית הייתה בוכה? איזה צער היה לה? לא יכול לסלוח על הכבודה של הרבנית, לך. לכן, אדם צריך לדעת, להיזהר. אדם צריך לדעת. כמה שבן אדם אומר, יש לי תלמידי חכמים, אולי הוא צוחק, אולי הוא מסכים. גם את זה כותב הרב עובדיה כאן. ולכן חלילה להמשיך במנהג זה, ובפרט בני הישיבות הקדושות, שצריכים לשמש דוגמה ומופת באהבת תורה, כבודה ומוראה, ומצווה למחות בכל תוקף ולבטל כליל מנהג רע זה, שהוא אותיות גיהנום. מנהג אותיות גיהנום. ואפילו אם הרב שמדברים עליו דברי עיתול ושחוק, אומר בפירוש שהוא מוחל על כבודו, תעשו, אין, אני רב, מחמד, סבבה איתכם, כן, למה לא? אסור, אינם רשאים להתלוצץ ולומר דברי עיתול עליו, שהרי מבואר בשו"ת הריב"ש, בסימן רשכ"ף בשם הראב"ד, שאף על פי שהרב שמחל על כבודו, כבודו מחול, זהו דווקא בדבר שאין בו משום ביזיון, אבל על ביזיונו אסור לו למחול. מה זה ביזיון? זה ביזיון, צוחקים עליו. כל סיטואציה, כל דבר שהוא מבייש, כל דבר שיכול לבייש אותו. אבל לא צוחקים מזה שהוא אומר דברים... לא משנה, אם הוא יכול להתבייש, עושים ממנו חרצופים, עושים עליו מערכון בארץ נהדרת, זה בכלל הדבר הזה. הלאה אומר הרב, מלבד שיש לומר שכל מחילתו אינה אלא מן השפה ולחוץ. כל המחילה שלו זה סתם. ובסתר לבבו הוא מקפיד על כך. אין כזה דבר, אדם לא מקפיד. כן, כן, תעשו, מה זה כן, כן, תעשו? הוא ודאי מקפיד. אז לא עושים בשבת את הדעה... בדיוק, על זה הרב מדבר. על זה הוא מדבר. ובספר מועדים מוזמנים חלק ב' בהערה הביא מה שמצא בקונטרס על בני תורה שקובעים מסיבת פורים ומתלוצצים על רבנים ותלמידי חכמים ועוברים על איסור חמור של לשון הרע
ביזוי תלמידי חכמים, הלבנת פנים ברבים שהעושה כן, אין לו חלק לעולם הבא. ואפילו לסתם אנשים קשרים שבישראל אסור לבזותם ולצערם משום שמחת פורים. וזה העיקר בשמחה של מצווה, ולא שישתגע בשחרותו וימשך אחרי שחוק וקלות ראש ונגמול פה. והדברים ברורים ולשומעים אינם, ועליהם תבוא ברכת טוב. אני רוצה לסיים, לפני 18 שנה, אני הייתי בחור צעיר, שלחתי מכתב לרב מאיר מזוז, על כל מיני שאלות, בעניין הזה של כבוד תלמידי חכמים, וכאן המכתב נחשף לראשונה, יש פה הרבה הרבה דברים יפים ומעניינים. תשמעו, הייתי בחור צעיר, יותר צעיר מכם, אפילו יותר צעיר בהרבה, ותשמעו כמה שאלות ששלחנו. אני אקרא לכם ככה כמה פרקים. הוא כתב וענה פה על צידי הגיליון. לכבוד מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, הגאון הגדול וכו' וכו', מרן ראש הישיבה. לא הייתי בישיבה שלו, למדתי בישיבה אשכנזית, ותבין לפי השאלות. זה יצא בספר שלו? לא, זה לא יצא. אמרתי לך, חשיפה ראשונה. מהדורה ראשונה. תבין לפי השאלות, למה שאלנו, ויותר ממה שאוכל לומר, תבינו לבד. כבוד מרן ראש הישיבה, הרב הגאון, רבי מאיר מזוז שליטה, אריך השם ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. בעת האחרון, דוריק ותד, המשיך רבו האנשים אשר מלאיבים במלאכי אלוקים, ואין ליבם חושש ופוחד. ומקיימים מה שאמרו חז"ל במסכת סוטה דף ממתת עמוד ב', שבדוריק ותד המשיך, חוצפה תסגיה, חוכמת סופרים תצרח, ירח תימאסו. ובמיוחד, רבו המלאיבים, עפר לפומיו, שוטים ועמי הארץ, במלאך אלוקים נזר ישראל ותפארתו, וכולי וכולי. יש פה שתי שורות של שבחים על מרן הרב עובדיה יוסף, שהשם יאריך ימים, אז הוא יהיה חי. לאור כל האמור לאל, אשאל מספר שאלות לכבוד הדרת גאונו שנוגעות יומיום בנושא הנ"ל. אני הקטן לומד בישיבה אשכנזית. למדתי אז עם בנו של הרב משה לוי, שהיה מהרבנים של כיסא רחמים, תלמיד חכם עצום, ויחד כתבתי איתו את המכתב. ויש לי לשאול, האם יש למחות על ביזוי תלמיד חכם אפילו באחד מרבותיי בישיבה? אחד מהרבנים בישיבה, דבר. וכיצד יש למחות בכל מקרה ומקרה, והאם יש למחות אפילו כשיש חשש של סילוק מהישיבה? מה אתם אומרים? הרב מדבר לו על העניין, אתה צריך להגיד לו, הלו, שקט. מה אתה מדבר פה על הרב עובדיה? מה אתה מדבר פה? הרב בישיבה מדבר. אפילו אם יש למחות כשיש חשש של סילוק מהישיבה. טוב. דווקא רבנים? לשאלה הראשונה, יש פה 10 שאלות. יש פה 10 שאלות. יארג ואל יעבור, אז זה גם שלא... לא, פה זה לא יארג ואל יעבור, כי זה לא הלבנת פנים. לא, הוא מדבר על רב אחר, שלא נמצא. דוגמה, אחד מרבני הישיבה החליט לדבר נגד הרב עובדיה. נו, זה הלבנה, הוא מלבין את הרב עובדיה. הוא לא מלבין, הרב לא פה, זה לא. הלבנת פנים כשהוא נמצא פה. אז זה השאלה הראשונה, מה אתם אומרים? הוא לא ענה על כל השאלות, אבל בואו תשמעו מה שהוא ענה. אם יודע שזה גורם לסכסוך עם הרב ועם הישיבה, יעשה עצמו כחרש לא ישמע. במילים אחרות, לא צריך למחות על הרב, ובתלמידים בוודאי יש למחות. האם יש לנדות את המבזה תלמיד חכם, על פי מה שכתב מרן בשולחן ערוך יורד היה סימן שין למדה לצעיף ממגימל, ואפילו כשיש חשש מחלוקת בישיבה. מה זאת אומרת? יבוא בחור, יש בחור שמדבר נגד הרב עובדיה, אתה אומר לו, אתה מנודה, על פי התורה. עכשיו הבחור הזה על פי דין הוא מנודה. מה הוא עושה עכשיו? הולך לראש הישיבה, אין ידעו אותי כי דיברתי על הרב, זה. יהיה בלגן בישיבה. האם יש לנדות או לא? כותב הרב, לכתחילה אין לנדות בדורנו, ובדיעבד נידויו נידוי. ונגלה לכם מעשה, עשינו מעשה ונידינו את אחד הבחורים שם, שדיבר. הלאה. את הרב... לא את הרב, את אחד הבחורים, שדיבר על הרב עובדיה. נידנו אותו. מה זה אומר נידוי? נידוי זה אומר... שופר, פתיחת ההיכל. לא, לא צריך שופר, לא. לא צריך שופר ופתיחת ההיכל. לא צריך, כיוון שזה, יש סוג של נידוי שהוא מנודה על פי השולחן ערוך. זאת אומרת, הוא עובר עבירות, תסתכל בסימן של ל"ד, יש שם כ"ד דברים שמלדים עליהם. מה? או, אז אחר כך מה היה החידוש? הבחור עצמו, הוא היה בחור מאוד פופולרי בישיבה. היו באים לשאול אותו שאלות, הוא אמר להם, אני מנודה. אז הוא הבין קצת את המצב. הלאה. אחר כך הוא חזר בו, כן, אחר כך הוא חזר בו, עשו לו התרה. אם המבזה, מבזה לתלמיד חכם בשם גאון אחד, האם יש להאמין לו או לא? בקיצור, אדם שמדברים
וכולי, שהרב פלוני דיבר נגד הרב עובדיה וכולי וכולי. אז עכשיו אתה אומר, רגע, זה מחלוקת בין הרבנים, מה עושים, כן עושים? אומר פה הרב מזוז, שיהיה בריא, לא חייבים להאמין, וייתכן שאותו גדול לא למד בספרי הרב עובדיה יוסף, הגאון רבי עובדיה יוסף, וניזון משמועות. יש מחלוקת באחרונים, יש למשל הים של שלמה, הוא כותב דברים נגד הספרדים, והרב פעלים הבן איש חי עונה לו, כאילו איפה היו יותר גדולים וכולי, לא משנה, לא ניכנס לזה. אז שאלתי האם לבוא ולהראות, אז יראו לנו, אתה יודע, אתה בישיבה אשכנזית, אז מראים לך, הנה, תראה מה הים של שלמה כותב על הספרדים, והתשובה, הרב פעלים עונה לו, אז האם להראות או לא להראות את הרב פעלים? אם מכבדים את הרב פעלים, תראה להם, ואם לאו, יערה ויבוסם להם. במילים אחרות, עזוב אותם. אם אחד שביזה תלמיד חכם גדול, וחברו נידאו, האם צריך גם אני להתייחס לנידוי ולהתרחק מדלת אמות כדין מנודה? זה המקרה שהיה לנו בישיבה. שנידאו, האם גם אני עכשיו צריך? עונה על זה הרב, נכון. מהו גדר ביזוי תלמיד חכם? מה שאתה שאלת, רבי גבריאל. האם דווקא שמבזה הוא ממש, או מספיק שימעט בכבודו? אז פה הרב מזוז עונה תשובה, אם יאמר למשל, פלוני גדול מפלוני, זה לא ביזוי. נגיד, הרב שלנו יותר מר, זה לא ביזוי. הלאה. האם יש למחות בביזוי תלמיד חכם מיד ובפני העומדים? או לחכות עד שהבן אדם בצד, לדבר איתו, ובמיוחד בן אדם שחוזר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז הרב גם כותב פה, מה תועלת להחלימו ולבזותו שוב והוא עומד בדעתו? זאת אומרת, אם אתה עשית ועשית מחאה, ואתה רואה שעוד פעם הבן אדם ממשיך בכסילותו, עזוב אותו, ובסוף המחאה לומר לו, הרחמן יחזירך בתשובה. אני זוכר? על זה הוא לא ענה. מהדין באמת צריך להפסיק את זה ולמחות מול כולם. עכשיו, צריך להגיד... כן. הרחמן, עכשיו היה המעשה שהייתי. אם אתם יודעים, יש חלקים בחסידות חב"ד שלא סובלים את הרב שך. לא סובלים את הרב שך, מכיוון שהרב שך אז נלחם לא, נגד הרבי מלובביץ', נגד המשיחיות, לא נגד הרבי מלובביץ', נגד המשיחיות וכל מיני רעיונות. הלכתי יום אחד בבני ברק, והסתבכתי שם, כהרגלי בקודש, ואז שאלתי, הייתי צריך להגיע לרחוב הרב שך. ופתאום ראיתי איזה בן אדם, שאלתי, תגיד לי, סליחה, איפה זה רחוב הרב שך? אמר לי, אין כזה רחוב פה. אמרתי, מה, רחוב הרב שך? הוא אומר לי, אין הרב שך, אין כזה דבר. אז שמתי לב שחבדניק, יש לו דגל ודגלון וכל מיני דברים, חבד. אז אמרתי לו, קראו לזה פעם רחוב הרצל. הוא אומר לו, הרצל אני מכיר. הרב שך אני לא מכיר. אז אמרתי לו, אז זה בדיוק היה אחרי השעה, קיבלתי את המכתב מהרב מזוז. אמרתי לו, אתה מבזה תלמידי חכמים, אני מוחה בך, והרחמן הוא יחזירך בתשובה. לא יודע אם הוא אמר אמן, אבל הלאה. האם יש להחמיר? במחאה שאני מוחה דווקא נגד הרב עובדיה, מכיוון שהרבה היו יוצאים עליו. אז פה הוא כותב בסוף, אם רואה אדם שאין דבריו נשמעים, ישתוק וישקול לעזוב לישיבה אחרת אם אפשר לו. ושאלה עשירית היא שאלה הכי מעניינת. שאלתי, למה דווקא הרבה היו יוצאים דווקא על הרב עובדיה? אין עוד רבנים? לפחות שהביזיונות התחלקו באופן שווה. דווקא על הרב עובדיה, היו כל הזמן מדברים עליו, מדברים, מדברים, מדברים. אז הוא כתב ככה, הרב מזוז, שימו לב. כתב ככה. אני שאלתי אותו, מדוע דווקא רבו המבזים על משיח השם? משה רבנו של דורנו, הגאון הגדול, רבנו עובדיה יוסף שליטה משאר תלמידי חכמים. תשובה, מכל מיני סיבות, מפני שחולק על הבן איש חי ועל החזון איש, ותומך ביתר מחירה, ומפני שהוא גאון גדול, ומפני ששמו יוסף בגמטריה קנאה, ומפני שיישא תנועת שס, ומפני שאינו נשמע לרב שח, ועוד ועוד. זה התשובות שזכינו לקבל מהרב מזוז, בעזרת השם. הם יתפסו באיזה קובץ שאנחנו נוציא, אבל פה אתם נחשפתם לראשונה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו כוח לבוא ולכבד את התלמידי חכמים, ותדעו שגם אתם, כל שיעור שאתם באים ומשתתפים, וכל אלו שנשארים בשיעור ולא יוצאים החוצה באמצע, הם בכלל כבוד התורה, לא כבוד שלי, כבוד התורה, וכי מכבדה יכבד, אומר הקדוש ברוך הוא, ובוזה יקלו, הקדוש ברוך הוא יברך אתכם, שתזכו על הכל אחד ואחד, לשפע רוחני וגשמי, כבוד והדר, הון ואושר, אמן כן יהי רצון.
מברך, אני מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיון תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, תזכירו ויצליחו. תזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.